שגרירי ספרד. יצא ממופע שרובו ככולו מוסיקלי. כלומר, משתתפים בלדי אולייר, שעשה את העיבודים המוסיקליים במון המוסיקלי, הזמרת עינת שרוף, החלילנית חגית רוזמרין, והגיטריסט יוסי פוגל. המופע הוא, כמו שאמרתי, מוסיקלי כעיקרו. יש במופע דברי קישור, שמספרים על ספרד מבית אחר. כלומר, על התרבות, האומנות, שהייתה בספרד במשך 1,000 שנה שבה חיו יהודים.